MOOC זה ראשי תיבות של Massive Open Online Course. כל אדם, בכל מקום, יכול לקחת קורסים אקדמיים ממיטב האוניברסיטאות בעולם, מיטב המרצים בעולם, הידע העדכני ביותר, הוא לא צריך לעבור לגור בשום מקום אחר, מהבית, בלי שום דרישות סף, בחינם. זו מהפכה בעולם ההשכלה. הבעיה היא שהרבה אנשים נרשמים לקורסי MOOC. אפשר להגיד, עשרות אלפים נרשמים לכל קורס. אבל רק מעט מאוד מהם מסיימים אותם. באחוזים, אפשר להגיד שבין 4% ל-20% מהנרשמים מסיימים את קורסי המוק. זה מאוד קשה לשבת לבד מול המחשב וללמוד קורס אקדמי כשאתה לא בקשר ואתה לא במגע עם אנשים. אין תחליף למגע אנושי, גם בעידן הטכנולוגי שאנחנו חיים בו. מודל הרי חינוך ללמידת מוק מתבסס על שלושה דברים. אחד, על מודל הנבחרת ללמידה בקבוצה. על עקרונות הכיתה ההפוכה ועל שימוש במדיה חברתית חינמית. מודל הנבחרת זה בעצם למידה של קבוצה שלומדת ביחד. כמו בנבחרת ספורט, לכל אחד יש תפקיד משמעותי. בצורה כזאת יש מחויבות של כל אחד מחברי הקבוצה, כי לקבוצה יש מטרה משותפת. וגם עיקרון נוסף, שכל לומד בתוך הקבוצה הוא גם מלמד. אני גם לומד את החומר שאני לומד כרגע במוק, אבל אני גם מחויב לקבוצה ואני גם מלמד את מה שאני יודע ומבין. זה יוצר ערבות הדדית ורוח צוות שמביאה איתה התלהבות ואווירת משחק. הכיתה ההפוכה זה אומר שאנחנו מתארגנים בצורה כזאת שלומדים את החומרים בבית, גם יוצרים בינינו קשר על ידי אותה מדיה חברתית, אם זה בוואטסאפ, בקבוצת פייסבוק, על ידי קבצים משותפים שאנחנו מנהלים במהלך השבוע, ואז במפגשים השבועיים שלנו אנחנו פנויים לעשות דיוני עומק וסיור מוחות על מה שלמדנו, בצורה כזאת אנחנו מתקדמים. לכל תלמיד יש תפקיד ואחריות להצלחת הקבוצה כולה. אם בסיום הקורס כל תלמיד ירגיש שהוא היה משמעותי לתהליך הלמידה, המטרה הושגה. בראשית 2014, בעקבות פנייתו של דוקטור עופר רימון, התחלנו בשיתוף פעולה עם ארגון ערי חינוך לקדם את נושא המוק בישראל. ראינו פוטנציאל אדיר בלמידה שהיא רלוונטית לחיי התלמידים למאה ה-21, שבאים בה לידי ביטוי היבטים כמו למידת חקר, למידה שיתופית, הבניית ידע. התחלנו בפיילוט שבו 14 כיתות ברחבי הארץ למדו שני קורסים במוק, קורס באסטרונומיה וקורס ברובוטיקה. אחוז המסיימים של התלמידים בפיילוט עמד על 83.5%. זה אחוז מרשים בקנה מידה עולמי. כל הנושא של עבודת צוות ועבודת נבחרת והשיתוף פעולה בין הקבוצות, זה היה החלק החדש והחדשני, ומפה אנחנו הפקנו המון תועלת. שלא רק מישהו אחד משתמש בידע שלו, אלא שכל אחד תרם משהו. עשה לי סיפוק מאוד מאוד גדול לראות, הצלחת, סיימת הקורס. שעכשיו הבנתי שאני יכולה לשכנע את עצמי ללמוד. הלמידה במוק זימנה לתלמידים חוויית למידה פעילה, למידה משמעותית, למידה שהפגישה את התלמיד עם החוזקות שלו ואפשרה לו להביא אותם לידי ביטוי. הם ניגשו לאינטרנט ושאלו אנשים וניסו להתמודד אחד עם השני ועבדו בקבוצות. וזה יצר אווירת למידה מאוד פוריה. בעצם לומדת את החומר הזה לבד, ורק אני מקדם את עצמי, ואני מורה לעצמי בעצם. לא רק להקשיב למורה ולהעתיק מהלוח, אנחנו חוקרים ומגלים ומוצאים מקורות, ואנחנו בודקים ורואים את כל החומר בעיניים שלנו ובעצמנו. הצלחתי להכיר בעצם עם החברי הקבוצה שלי שזה יכול להיות קל, כשהם יודעים משהו שאתה לא יודע ואתה לומד מהם. וזה יתרון מאוד גדול, זה מעלה לך מאוד מאוד ביטחון. האור בעיניים שזה עשה לילדים באותו חודש, והברק הזה שהיה אצל כל אחד מהם, ובאמת הביחד, יש לזה ערך מוסף יותר מכל שיעור אחר. השנה הרחבנו את תוכנית העבודה עם התלמידים משני מקצועות לשבעה מקצועות, והרישום להם גדול וער. ואנחנו רואים זאת לאורך כל השנה וגם לקראת הקיץ בקורסים נוספים שאנחנו נפעיל לתלמידים בתחום הזה. אני חושבת שנכון היום במערכת החינוך, אנחנו כל הזמן מדברים על למידה משמעותית ולמידה אחרת. אנחנו כמנהלים חייבים כל הזמן לחשוב אחרת, גם לצאת מהקופסה, ואם שומעים משהו, לא לפחד, לנסות. אנחנו מציידים את התלמידים במיומנויות של המאה ה-21. אלו מיומנויות של חשיבה, מיומנויות של עבודה בצוות.
מיומנויות של תמיכה הדדית, של ניהול עצמי, של לקיחת אחריות אישית על הלמידה שלך. בהזדמנות זו אני רוצה להזמין את עמיתי המפמ"רים במזכירות הפדגוגית ועמיתי המפמ"רים במנהל מדע וטכנולוגיה לנצל גישה ייחודית זו ללמידה של קורסי מוק שניתן להפעילה במקצועות רבים ומגוונים ולעודד את המורים והמנהלים ברחבי הארץ לשתף כמה שיותר תלמידים כדי להביא אותם להצלחה רבה באמצעות הגישה החדשה והמיוחדת הזו. מנהלי בתי ספר, מורים ותלמידים, אם אהבתם את מה שראיתם, אם זה מסקרן אתכם, אם אתם רוצים ללמד אחרת, ללמוד אחרת, צרו איתנו קשר.